והנה משהו שהולך להשתנות לטובה. זוכרים את קיץ 2011? אז כל אחד יכול היה להקים אוהל מחאה היכן שרצה? כזכור, תוך זמן קצר החלו הרשויות לאכוף תקנות עירוניות, אמורות להסיר את האוהלים ולאסור על הקמת נוספים. במאי 2012 ניסו מספר פעילים להקים אוהל מחאה בודד לפרק זמן מוגבל בכיכר רבין, ולשם כך נדרשו לקבל רישיון מעיריית תל אביב. תמיר חג'ג' אחד הפעילים התבקש למסור מידע מפורט על מטרת האוהל. נדרש להוציא רישיון עסק, אישור משטרה, אישור מכבי האש, אישור מהנדס בטיחות, אישור בודק חשמל, אישור מד"א, והתחייבות על הצבת שומר במתחם. לבסוף, נדרש להוכיח שהאוהל עומד בדרושות של מכון התקנים הישראלי. השבוע הוגשה עמדת היועץ המשפטי לממשלה בעניין עתירה שהגישו הפעילים והאגודה לזכויות האזרח נגד מדיניות עיריית תל אביב בנושא. על פי עמדת היועץ המשפטי לממשלה, במקרה כזה, כל שהיה על הפעילים לעשות הוא להודיע לעירייה על הכוונה להציב את האוהל, וזהו. אם עמדת היועץ תתקבל על ידי בית המשפט העליון, הדבר יחייב שינוי משמעותי של הנוהל הקיים בעיריית תל אביב ובעיריות נוספות. ומי יודע, בכך אולי תיסלל הדרך למחאת האוהלים הבאה.